חברים, אז בוקר טוב לכולם, לי קוראים ליעד. מאוד מאוד שמחים לארח אתכם פה בגינת האוכל שלנו. הגינה ככה קצת השתקמה בקורונה, חיכתה למבקרים חדשים, איזו תנועה חדשה, והנה היא באה. אז אנחנו שמחים שהגעתם. אני פה בגינה כבר כמעט 3 שנים בערך. מטפל בערוגות, בחיות, ביחד מפתחים קצת תוכניות ופעילויות יצירה פה בגינה. חשוב קצת דגשים אולי שלא היו בשיחת פתיחה של תמי, הגינה היא עונתית ואורגנית. זאת אומרת שכל פעם שבאים לפה הגינה היא שונה בהתאם לעונה. עכשיו אנחנו בקיץ, אנחנו נראה יותר עגבניות, מלפפונים, חצילים, פלפלים, דברים שצריכים אנרגיה בשביל להתפתח. בחורף כמובן זה יותר ירקות שורש, חסות, דברים כאלה. אז הגינה כל הזמן באיזושהי דינמיקה וכל הזמן באיזושהי השתנות, באיזשהו דיוק שלנו, של הפעילויות והערכים שאנחנו רוצים להעביר פה. ופה לפחות, והילדים לא ירצו ללכת, ובכי בסוף היום, וכיף גדול. ביולי-אוגוסט, שלום. מה? ביולי-אוגוסט, כל היום, כל הזמן. הם בזכותם, אנחנו רק מאפשרים את המצב הזה. וביוגז שנגענו בו קצת לגבי קצת קומפוסט ואנרגיה מתחדשת, מאוד מעניין להביא אנשים מהעולם הראשון לראות מכונת קומפוסט ואומרים וואו, ואז מבינים שגם זה מייצר אור מהגז וגם דשן ובכלל. אז היה לנו עוד קצת פה להשלים את זה, אבל אני מקווה שטעמתם קצת. אבל אנחנו נבוא עם חברים במשפחה. מדהים, כיף לשמוע. אז זהו, תודה שאתם רואים את זה.